ממשיכים בספר התלאים בחלק שני, בעמוד 41, למעלה. כי כאשר? כי כאשר יש לאדם ספק אמיתי לגבי איזה דבר, הוא מתייחס אליו בצורה כלשהי. כגון לדוגמה, כאשר יש לאדם ספק אמיתי, האם יש אריה וסכנה בביתו, הוא מיד עושה פעולות בנידון. ואם יש לאדם ספק אמיתי לגבי קיומם של היש והאם, אז למה הוא ממשיך לעשות פעולות? רגילות, כאילו הכל ברור לו. יפה, זה בדיוק מה שאמרת לו קודם, לכן קראנו את זה. שמה כתוב, אנחנו מדברים פה על הנושא שבן אדם מחפש את האמת, ויש לו הבטחה שאם הוא באמת ישאל בספק אמיתי מה האמת, הוא ימצא אותה. אז בן אדם אומר, כן, אבל אני שואל, אני לא מוצא. אז אנחנו מדברים על מה זה ספק אמיתי. אז פה כתוב, כשיש לבן אדם ספק אמיתי באמת, אז הוא גם פועל לפי הספק. אז אם אתה, אם באמת יש לך ספק, אז זה שאתה פועל כאילו זה ודאי לך, זה סימן שלא באמת יש לך ספק. כן. ומי שיש לו ספק אמיתי... רגע, עכשיו, אבל יש פה שכל נוסף, שבסוף יש לך ספק אמיתי, אוקיי? ואף על פי כן אתה פועל בצורה אחת ולא בצורה אחרת. אף על פי כן. אבל זה כבר, אבל כבר אין לך שאלה איך זה יכול להיות. יש לך את ידיעת הספק בעצם. תרכז. בוא נגיד שבן אדם יטיל ספק עד הסוף. בסדר? בסוף יהיה לו שווה. עכשיו בסוף הוא גם יעשה פעולות. אז למה שהוא יעשה פעולות? בסוף הוא יגיד זה טוב וזה רע. גם יהיה לו ספק והוא גם יגיד זה טוב וזה רע. אז איך יכול להיות שאומרים גם זה טוב וזה רע? אוקיי? זה כמו לשאול איך יכול להיות שמאחדות ניתן נפרדות. אבל התשובה, הבנו? אם בן אדם יש לו ספק, מה כתוב פה? פה כתוב, אם באמת יש לך ספק, אז למה אתה עושה ככה ולא אחרת? אבל בסוף, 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 כשהכל אחד, אתה אף על פי כן עושה ככה ולא אחרת. כן, אבל זה לא במאה אחוז ספק, כי אם אתה עושה במאה אחוז ספק, לגמרי לא מספק, אז אתה לא עושה שום דבר. זה מהול. את זה אומר מישהו לא חכם, כמוך. למה? כי מה אתה אומר? אתה אומר, אין מצב. אם הוא היה מאה אחוז ספק, לא היה עושה. כי אתה עושה הפרדה, אתה אומר, לא. אם ספק 100%, אחדות, ארס נעשה נפרדות. אין מצב גם אחדות וגם נפרדות, נכון? יפה. אז פה זה מסביר לך הפוך, פה זה אומר, אתה יכול להיות בספק מוחלט, ואף פי כן להגיד זה טוב וזה רע. בוודאות מוחלטת. עכשיו איך זה יכול להיות? עכשיו איך זה יכול להיות שבן אדם יהיה באחדות, ואף פי כן הוא יחיה לפי הנפרדות? אז התשובה היא כזאת. מהצד, התשובה היא כזאת. השאלה עצמה נובעת מזה שעוד לא תם את הספק. אתה עדיין מניח... שלא יכול להיות שגם תהיה בספק וגם תעשה משהו מסוים. לכן אתה אומר, רגע, אם אני במוחלט, אז איך יכול להיות שאני אעשה משהו אחד ולא משהו אחר? כן, בתפיסה. אבל אם אתה בסוף תבין שאין הבדל, אם אתה תתן ספק לגמרי, אז כבר אין הבדל בין ספק לאין ספק. אז אתה גם יכול להיות בספק מוחלט, ואתה גם יכול להיות בוודאות בו זמנית. מה אתה? גם אחדות וגם נפרדות. כאילו תסתכל, תתראה, כשהוא שואל אותך אם אתה מספק למה אתה עושה ככה ולא אחרת, זה מתוך המקום שאומר שלא יכול להיות שגם וגם. לא יכול להיות שאתה גם מספק וגם אומר זה יותר טוב מזה. לא יכול להיות. כי אם אתה בספק מוחלט, איך אתה אומר שזה יותר טוב מזה? שזה הגיוני. אבל זה הגיוני. זה הגיוני, זה הגיוני. שנייה, אבל אני שואל, גם אני עובדה כתבתי את זה בספר, אבל זה כדי לאמת את הבן אדם עם עצמו. כאילו, מה אני באמת חווה? אני באמת חווה, כי הבן אדם שמסתכל על תוכו, הוא רואה שהוא באמת עושה את הפעולה בגלל שאין לו ספק. יש בן אדם, אם תשאל מישהו שיש, אם נגיד מישהו יש לו ספק עד הסוף, ותשאל אותו, אם יש לך ספק עד הסוף, למה אתה עושה ככה ולא אחרת? הוא יגיד לך, אני לא מבין את השאלה. למה הוא יגיד שהוא לא מבין את השאלה? כי הוא לא מבדיל בין יש ספק לאין ספק. כי יש לו ספק, אפילו אם יש הבדל בין... רגע, יש הבדל בכלל בין בטוח ללא בטוח? אין לו שום הבדל. אבל כשאני שואל... אבל כשאני שואל את זה את הבן אדם, הוא אומר לו, הנה, אז אם באמת אתה מטיל ספק, אז למה אתה עושה את זה ולא את זה? זה כדי לאמת אותו בתוכו, לבדוק מאיזה מקום הוא עושה את הפעולה, אם זה מקום של ספק או לא. אבל זה רק בגלל שלא יש הבדל בין הנפרדות לאחדות. אבל בסוף, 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 אתה גם יכול להיות בספק וגם לעשות ואין הבדל. הבנו? הלאה.
ומי שיש לו ספק אמיתי, הבנו, אז כל השאלה הזאת היא שאלה מתקילה, שהיא אומרת לך, אתה נכון שאתה חושב שיש הבדל בין נפרדות לאחדות, אז מה הצד שלך, למה אתה עושה פעולות אם אתה באחדות? אומר, אז אני לא באחדות. אבל מצד האמת, מי שבאמת מבין, אז הוא מבין שאין שאלה, אתה יכול להיות באחדות ולעשות פעולות של נפרדות, כי זה אחדות בין אחדות לנפרדות. תמשיכי, תמשיכי. ומי שיש לו ספק אמיתי, הוא הופך להיות כלום. ואיך הוא ממשיך לחיות ולקבל החלטות וליצות רצונות ולפעול וכולי? אם באמת יש לו ספק אמיתי, וכל שכן, אם יש לו ידיעה ודאית מוחלטת שהכל אחד... רגע, אז מה כתוב פה? כתוב פה גם. מי שיש לו ספק אמיתי, מי שיטיל ספק עד הסוף בהכל, מה יקרה לו? יהיה כלום. יהיה זומבי. הוא יהפוך להיות כלום, לא זומבי. זומבי זה יותר מדי. הוא יהיה כלום. זומבי זה מישהו שיודע שהוא קיים והוא לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. להיות כלום זה שהוא לא יודע שהוא קיים. כדי לדעת שאתה קיים, אתה חייב להניח הנחה שיש הבדל ביני לבין משהו שהוא לא אני. אני לא יודע. כדי להגיד אני קיים, אתה חייב להניח שיש הבדל בין אני ללא אני. חייב להניח. אבל אם אתה תטיל ספק עד הסוף, אם אתה תשאל רגע מי אמר, אולי לא, אולי לא, אולי אין הבדל במה שאני כן למה שאני לא, אז אתה לא יודע שאתה, אם אתה באמת תשאל את זה, אז אתה לא יודע שאתה קיים. אולי אתה באמת, אולי באמת אין אני קיים, אולי זה רק דבר אחד. אז מצב של שיתוק? זה מצב של כלום. זה לא שיתוק. זה כלום, זה לא שיתוק. שיתוק זה ביחס למשהו. כלום. עכשיו אז השאלה נשאלת, אם בן אדם הפך להיות כלום, אז איך הוא ממשיך לחיות, לקבל החלטות, לרצות רצון, שזה מה שאתה שאלת קודם? כן, כן, שאלת. אם בן אדם כלום והכל אחד, אז איך הוא יקבל החלטות, איך הוא יוצר רצונות? אם באמת יש לו ספק אמיתי, וכל שכן, אם יש לו ידיעה ודאית מוחלטת שהכל אחד, כאילו גם כשיש לו ספק, אתה לא מבין איך הוא מתנהל. כל שכן, אם אתה אומר, אני עוד אומר, תקשיב. אם תשאל, אם יהיה לך ספק, אתה בסוף תגיע לידיעה ודאית שזה אחד. אז אם אני אגיע לידי ודאית שזה אחד, אז איך בן אדם כזה יכול להמשיך להתנהל? תשובה, והתשובה על זה? והתשובה על זה היא נסתרת מעיני האדם. כי שורש השאלה הוא, כיצד מהאחדות נוצרה הנפרדות? שרק מי שמבין את השכל של האחדות, רק הוא מבין כיצד זה, שמאחדות נוצרת נפרדות. הבנו? אז מה שכתוב פה, זה כתוב פה נכון, יש לך שאלה מעניינת, אבל תדע לך שהיא לבוש של השאלה, איך מאחדות נהיה נפרדות, כי לא יכול להיות שהוא גם בטוח שזה אחד והוא גם עושה הפוך. זה הקושי של האנשים להבין, אם הכל אחד, אז איך יכול להיות שיש נפרדות? זו אותו שאלה בעצם. ולמה? ורגע, ורק מי שמבין שזה אחד, רק מי שמבין שאין הבדל בין אחדות לנפרדות, שזה גם אחד וגם נפרד בו זמנית אחד מוחלט, אז הוא אין שאלה איך יכול להיות שהוא גם מבין שזה אחד והוא גם עושה נפרד. מה שאלת? תשובה, תשובה, נכון, השאלה נכונה, ואין לה תשובה בשכל שלך. אבל אם אתה תקבל, אם אתה תבין עד הסוף, אתה תקבל שכל חדש, ואתה לא תהיה לך גם את השאלה. אז איך אתה מוחלט על פעולות? תשובה, בסופו של תהליך, הנה, ובשביל ההמחשה, בסופו של תהליך אתה לא בוחר את הפעולות. כל הפעולות נבחרות כל הזמן. כל הפעולות קיימות כל הזמן. מה שהסברנו עליהם קומים מקבילים, כל הפעולות כבר קיימות, ועכשיו אתה רק זז בתוכם. אז למה אני זז פה ולא זז שם? תשובה, אתה זז בכל המקומות בו זז כל הזמן. אבל זה לא אומר שאתה בוחר את הפעולה, אתה בוחר. אתה בוחר. אז מה אם אתה בוחר? אתה גם בוחר וגם לא בוחר. כל מה שאתה רוצה, אתה גם בוחר וגם לא בוחר. מה שאתה רוצה, גם ההפך שלו. אז אין שאלה. השאלה נובעת. אתה בסוף נהיה כלום? אתה בסוף נהיה כלום? אתה בסוף נהיה גם כלום. מה זאת אומרת גם כלום? אתה גם חי את החיים כרגיל. אבל אתה גם, מבחינתך זה אחד. תמשיכי. ובסיכומו של דבר... ובסיכומו של דבר, מי שרוצה לראות במו עיניו את אחדות המציאות, ושהיא תמלא את כל החוויה שלו, הוא מוכרח להגיע אל האמת המחויבת. וזה על ידי הטלת ספק אמיתית. שהאדם באמת חווה את הספק לגבי היש והאין בצורה אמיתית. הבנו, מי שרוצה לחוות את האחדות, חייב להטיל ספק על הכל, שזה בשורש אומר להטיל ספק על היש והאין, אבל שהטלת הספק תהיה אמיתית. ובעצם לשאול, זה לא אינטרס. מבחינתי תשאל עם אינטרס, רק תקשיב. האינטרס מונע ממך לשאול את השאלה באמת, אבל אין לי בעיה שתהיה עם אינטרס. מה אכפת לי שיש לך אינטרס? כן. אז תשאל את זה באמת. הפואנטה לא על האינטרס, הפואנטה כן, באמת. כן, אבל יש לך אינטרס, אז זה חייבת שם. תקשיב.
מה שאמרת עכשיו זה שקר, כן קשר ביניהם. אתה אמרת, זה מחייב את זה. נכון? מה אמרת עכשיו? אינטרס מחייב שקר. לא נכון, יכול להיות אינטרס ואמת. בדרך כלל האינטרס מונע ממך, אבל זה לא מחייב. אתה יכול להיות עם אינטרס, אתה נחפש את האמת. לדוגמה, בן אדם דתי אומר לך, אתה יודע למה אתה חילוני? כי יש לך אינטרס להיות חילוני. כי יותר קל לך, אתה לא רוצה איזה. נכון, יש לי אינטרס, בא לי לנסוע להם בשבת, אבל במקרה זה גם האמת שזה בסדר. זה שיש לי אינטרס זה לא אומר שזה לא בסדר, יכול להיות שיש לי אינטרס, במקרה אני צודק. נכון, יש לי אינטרס להגיד שרימית אותי, ובמקרה באמת רימית אותי. זה לא אומר שיש לי אינטרס שאני פטורי. אנחנו לא צריכים, הבן אדם לא צריך ללכת לפי אינטרסים שלו. בן אדם יכול לעשות מה שהוא רוצה, רק שידע שאם הוא רוצה להבין את המציאות, הוא צריך לנסות להבין את זה במקום נקי בלי קשר לאינטרס. בלי קשר לזה, אז אפשר להחליף אינטרסים. תעשה מה שבא לך. רק בתחום הזה של... של ההקשר הזה, אז פה רק לנקות אינטרסים. בדיוק. אתה יכול להישאר עם האינטרסים, תשאר איתם. רק תדע, רק תוודא שהם לא משפיעים עליך. שהם לא משפיעים ב... את הבנת? בקטע שלך. תשאר עם האינטרס. רק תוודא, רק אם תבין אותו בדיוק, אז תוכל לוודא שהוא לא משפיע עליך. מה אתה רוצה להשפיע עליך? כאילו להבין את האינטרס. אין לי משהו אינטרס. רק תבין אותו ותוודא שהוא לא מסיד את דעתך במערכת שיקול והחיפוש. אבל איך אתה מגדיר אינטרס? זה מה שאני רוצה שיקרה? שטובתי האישית? בדיוק. אם אתה רואה שהוא כן. אז תוודא שהוא לא, כי אבל לא אכפת לי מהאינטרס. תשאר עם האינטרס. איך יודע אם הוא משפיע עליך בחיפוש האמת או לא? תבדוק בשכל. תבדוק. יש פרק שלם, כפי שאמרתי, שמסביר על הנושא של חיפוש האמת בלי אינטרסים. הלאה. ומי ש... כן, וזה לדעת תלת ספק אמיתית, שהאדם... שאדם באמת חווה את הספק לגבי היש והאין בצורה אמיתית. ותכף ומיד, בפחות מרגע אחד, ברגע שהאדם מגיע לנקודה של אמת, תכף ומיד הוא רואה שהכל היה, הווה ויהיה אחד. שימו לב מה כתוב. תכף ומיד, בפחות מרגע אחד, אתה לא לוקח רגע, זה כמה זמן לוקח לך להבין של כל אחד, התשובה פחות מרגע. ברגע שבן אדם מטיל ספק באמת, אז בפחות מרגע אחד הוא קולט שכל מה שהיה עובד ויהיה זה אחד. זאת אומרת, הכל אצלו מתאחד. ולמה? רגע, שנייה, אבל יכול להיות שהוא מרגיש את זה, ניצוץ של זה, ואז הוא נופל מזה? לא. אם באמת... תשובה. אם פתאום הוא ישתגע, יכול להשתגע, גם אני פתאום יכול להיות שיכנס בי שד ואני איזה. יכול להיות הכל, בסדר? אבל בסיבה תוצאה זה לא יכול להיות, כי יש רצף הגיוני. לא, אם כאילו... אין אפשרות לפעול מזה. אם הבנת את זה על המוחלט, אתה יכול להיות. אבל יכול להיות שבאת רק חלק, ואז אתה רק בחלק. אם הבנת רק חלק, זה אומר שלא הבנת. עד שאתה לא מבין ב-100%? לא הבנת ב-100%. אז מה זה כל החוויות האלה של כאילו אחדות, שאני לפעמים חווה? תנו לי תשובה. חוויות של כאילו אחדות, ראית את זה פשוט. מה זה? מה זה? לא יודע, מה את חושבת שזה? זה חוויות של... מה זה אחדות? משהו. זה כאילו או משהו. זה כאילו.